שלום, אני דוקטור ענת רובינשטיין, מרצה ורכזת הקורסים במכון ללימודי חוץ באקדמיה למוזיקה ולמחול בירושלים. מריה, קורס זה יעסוק בייצוג המוזיקלי של דמות האישה על פניה השונים. נעסוק בנשים אמיתיות או מומצאות אשר היוו מקור השראה ליצירות נודעות. נדבר על מכשפות, קוסמות ומנהיגות ודמויות מסיפורי מיתולוגיה, מהוולקירות ועד הסירנות. נשוחח על תעתועי הגורל והסוף הטרגי, וכמובן על אהבה. נעסוק גם בנשים מלחינות. שמעתם פעם על פאני מנדלסון, קלרה שומן, מצלצל לכם מוכר? כמובן, אשתו של, אחותו של, אבל כן, היו גם נשים מלחינות, מוכשרות ביותר, והן כתבו יצירות נהדרות. על נשים כהשראה, על דמויות של נשים ככלי לביקורת חברתית. על שיגעון וטירוף. על אהבה ותשוקה. וכמובן, הדיבות הגדולות, מזמרות האופרה הבלתי נשכחות ועד ליידי גאגה. על הקול הנשי והכוח הנשי, על האישה בעולם המוזיקה. ויבה לדיבה. נתראה בקורס.